טוב, הנושא שלנו היום זה שיטת הרמב״ם בחזקת ממון. דיברנו בשיעורים הקודמים על שיטות התוספות וחכמי ספרד בחזקת ממון, ואנחנו משלימים את הנושא הזה של חזקת ממון עם שיטת הרמב״ם. אחר כך בשיעורים הבאים נעבור לדיני הטענות ואיך הראשונים מבינים את דיני הטענות. אז אנחנו משלימים כרגע את שיטת הרמב״ם, אבל בואו נחזור תחילה ככה בקצרה על מה שראינו בשיטת התוספות ובשיטת חכמי ספרד בחזקת ממון. כפי שאמרנו כבר כמה וכמה פעמים, ההכרעה הממונית בנויה על שלושה רכיבים, חזקות, טענות וראיות. ששיטת רוב הראשונים, גם התוספות, גם חכמי ספרד, היסוד ההכרעה הוא על ידי חזקות. כשיש לנו ספק, זאת אומרת, כשאין לנו ראיות, אם יש לנו ראיות אז אין לנו ספק, אבל כשיש לנו ספק, אז יש לנו בעצם שני כלים, חזקות וטענות. שההכרעה הבסיסית היא על פי החזקות. אנחנו קובעים מי הוא המוחזק, וכיוון שהוא המוחזק, אז מכוח המוחזקות שלו הוא זוכה. במקום שאין לנו יכולת לקבוע מי המוחזק, אז אנחנו קובעים מי הוא התפוס, והוא זוכה מכוח זה שהוא תפוס. הטענות, כפי שנראה בהמשך, הן בעצם רק מלוות את חזקת הממון. אבל יסוד ההכרעה הוא, יסוד ההכרעה זה בחזקת הממון. זה מה שרוב הראשונים סוברים, כך אנחנו רגילים, תסתכלו באחרונים, תמיד זה הנחת היסוד, זה בעצם הנחת העבודה שאנחנו מכירים אותה. אני לא כל כך מכירים הנחת עבודה אחרת. עכשיו, בשיטה הזאת של רוב הראשונים שהיסוד זה חזקת הממון, אז אמרנו שיש לנו מחלוקת יסודית בין התוספות לחכמי ספרד. לפי תוספות יש חילוק בין אי כדרר דממונה ללי כדרר דממונה, או בין מקום שיש ספק למקום שיש חוסר ידיעה. המושגים מגבילים, כי אני מגדיר איקה ולקה לפי שתוספות מגבילים. אז מקום שיש חוסר ידיעה, אז יש לנו, ההלכה קובעת לנו מוחזק, קביעת בעלות בתורת ודאי. וכיוון שקבענו שהוא בעלים בתורת ודאי, מי שיוצא ממנו הוא גזלן, ולפי חלק מהאחרונים לפחות אפילו ייפסל לעדות, למרות שהוא טוען דידי חטפי, אבל מבחינה הלכתית הוא גזלן והוא ייפסל לעדות, אבל במקום שיש ספק אובייקטיבי, איקא דררא דממונא, אז אין מוחזקות, יש רק תפיסה, אם הוא יתקוף, ויגיד דידי אבי, הוא לא יהיה גזלן, הוא ודאי לא ייפסל לעדות. יש מקרים שיוציאו ממנו, ויש מקרים שלא יוציאו ממנו. מתי כן, מתי לא, דיברנו על זה קצת, נדבר על זה בהמשך יותר. אבל זה הנקודה. זאת אומרת, במקום שיש מוחזק, אי אפשר לתקוף ממוחזק בשום אופן. במקום שיש תפוס, ולפי שיטת התוספות תפוס זה באיקא דררא דממונא, אז אפשר לתפוס ממנו בתנאים מסוימים. וגם כשאי אפשר, אז יוציאו ממנו, אבל הוא לא יהיה גזלן כי הוא תקף. זה שיטת התוספות. כנגד זה חכמי ספרד, הם סוברים שאין הבדל בין מקום שיש לנו ספק אובייקטיבי לחוסר ידיעה, בכל מקרה יש מוחזק. גם בזה וגם בזה, ומי שיתקוף יהיה גזלן. גם באיקא דררא דממונא וגם בליקא דררא דממונא, אי אפשר לתקוף בשום אופן, בשום מקרה אי אפשר לתקוף. ומי שתוקף יהיה גזלן. עכשיו, שוב, זה לא שהם שוללים את המוצב, את המושג הזה של תפוס. יש מושג תפוס, אבל זה בסופו של דבר נמצא בדוגמאות בודדות. אני לא זוכר אם בפעם הקודמת, הספקתי פעם הקודמת להביא את הדוגמאות, מתי לפי הרמב"ן יש תפוס. לא הספקתי. טוב, אז צריך להשלים את זה בהזדמנות אחרת. בכל אופן, יש מקרים. הוא לא שולל את המושג תפוס. רק הוא מרחיב את המושג, חכמי ספרד מרחיבים את המושג מוחזק. זה יסוד ההבנה של ההכרעה בממונות. ולכן בעצם התפיסה היא שתמיד יש מוחזק או תפוס. תמיד יש לנו. מי שההנחה הבסיסית שהממון שלו, אז הוא המוחזק. לא משנה מה הסיטואציה. תמיד חייב להיות לנו איזושהי הנחה, שמי שמשנה מההנחה הזאת, הוא זה שצריך להוכיח את זה שהוא שינה את זה. הוא כי ממונה בחזקת מראי. מראי זה מי שיש לנו הנחה שהממון הזה הוא שלו. זה תמיד. לא משנה אם זה חפצים, אם זה חובות, נראה את זה אחר כך בהמשך קצת יותר מפורט, אבל זה תמיד ככה. הרמב״ם כמדומני שהתפיסה שלו אחרת.
כמדומני שהתפיסה שלו אחרת. עכשיו, אני רוצה להדגיש נקודה אחת לגבי מה שאומר ברמב״ם. אין לי, מה שאמרתי עד עכשיו בתוספות ובחכמי ספרד, זה מוחלט. לא חושב שאפשר להתווכח. לא חושב שאפשר להתווכח. הראיות שהבאתי הן מוחלטות. ברמב״ם אין לי ראיות מוחלטות למה שאני אומר, זה יותר ראיות נסיבתיות. אין לי דרך להסביר את הרמב״ם בצורה יותר טובה. אבל בהחלט יכול להיות, מחר יבוא מישהו ויסביר את הרמב״ם יותר טוב. יכול להיות. אבל זה מבחינתי מה שעשיתי ומה שראיתי, ואני אנסה להראות, ומי שלומד את תורת המשפט, אז יראה את זה יותר יסודיות, למה אני מגיע למסקנות הללו. זה מהרבה סיבות, אבל אין שום מקום שאני יכול להצביע ולהגיד, מפה חייבים להסביר ככה ואין אפשרות אחרת. כמו שראינו ברמב״ן לגבי מוחזקות ותפיסה, זה ראיה מוחלטת. אי אפשר להתווכח את זה. ברמב״ם אפשר להתווכח. אולי יהיה לכם הסבר יותר טוב. מצוין. אז בסדר, שזה עשיתי מאמצים, שאחר כך תבואו, תסבירו יותר טוב. על סמך מה שאני אומר, יהיה לכם אחר כך רעיונות יותר טובים, ומצוין. אז אני מחוק את מה שאני אומר, ונכתוב את הספר מחדש עם מה שאתם אומרים. זה בהחלט, בהחלט טוב. בכל אופן, ברמב״ם אני מבין שהתפיסה היא אחרת. יסוד ההכרעה היא לא על פי חזקת הממון. זאת אומרת, ופה אני מאוד משתדל להקפיד על הנקודה הזאת, לרמב״ם אני חושב אין לו מושג מוחזק. או, נסח את זה יותר נכון, יותר מדויק, אין לו את המושג מוחזק כפי שהגדרנו את המושג מוחזק. אין לו. זאת אומרת, אמרנו מה זה מוחזק? קביעת בעלות בתורת ודאי, לרמב״ם אין מושג כזה. יש לו מושג חזקת ממון. הוא אומר, רד, אתם יודעים את זה גם. יש לו חזקת ממון, אבל אין מושג מוחזק כמו שהגדרנו אותו. לכן אני מאוד מקפיד בנקודה הזאת, כשאני מדבר על הרמב״ם, אני אף פעם לא מדבר מוחזק. מי סיכם את השיעור כללי? לא פה. לא משנה, אז כמה פעמים הוא כתב ברמב״ם מוחזק, וכל פעם שהוא כתב מוחזק, אני תיקנתי את זה לחזקת ממון. כי הגדרתי את המושג. מבחינתי זה נורא חשוב, הגדרתי מושג. אז אחרי שהגדרתי מושג, אני לא יכול להשתמש בו בצורה אחרת. זה המושג, זה משמעות המושג. אני יכול להגיד, מוחזק לפי תוספות, מוחזק לפי הרמב״ם, אבל זה רק יבלבל את הנקודה הזאת. אז לכן, לפי הרמב״ם, אין לו מושג כזה של קביעת בעלות בתורת ודאי. לפי הרמב״ם גם כן, ממילא, אין הכרח שיהיה מוחזק, שיהיה חזקת ממון. זה לא הכרח. זה לא הנתון, תמיד מישהו צריך להיות מוחזק או תפוס או משהו כזה. לפי הרמב״ם, אם יש חזקת ממון, יש, אם אין חזקת ממון, אין. לא תמיד יש. שוב, גם לפי הראשונים האחרים, שלא יהיה בלבול, לא תמיד יש. אם החפת נמצא באגם, ספינה נמצאת באגם, אז כמובן שאין לאף אחד חזקת ממון. אבל אני אומר, אבל חפת שנמצא בידיים של מישהו, לפי הראשונים, תמיד מישהו יוגדר מוחזק, לפי הרמב״ם לא. ולפי הרמב״ם, זה הנקודה המרכזית, וזה מה שאמרתי גם בשיעור כללי, הנקודה הבסיסית ברמב״ם, ההכרעה היא בסיסית, צריך להכריע בין טענות בעלי הדין. יש לנו שני בעלי הדין, כל אחד בא לבית דין עם הסיפור שלו, עם הטענה שלו, ואנחנו מכריעים בין הטוען לבין הכופר. זה התפקיד של ההכרעה המשפטית. כשאין לנו יכולת להכריע, אז מי שיש לו חזקת ממון, זוכה. אבל כשיש לנו יכולת להכריע, אנחנו מכריעים על פי הטענות. זאת אומרת, כל המערכת עובדת בצורה אחרת, וממילא יש לזה אחר כך המון המון השלכות, ובואו נתחיל באמת לראות את הדברים. טוב, הדין הבסיסי, שוב, כולם מכירים את הדין הזה, כל המטלטלים בחזקת זה שהם תחת ידו. זה נראה כמו שאנחנו רגילים להגיד. נכון? אנחנו קוראים את הרמב״ם הזה, הרושם שאנחנו מקבלים, מי שמחזיק במטלטלים, מוחזק בהם. נכון? ההנחה הבאה לגבי קרקעות, כל הקרקעות הידועות לבעליהם, אף על פי שאין אתה תחת יד אחרים, הרי הם בחזקת בעליהם. עוד פעם, לפי ההבנות הרגילות שאנחנו רגילים להבין, אז אנחנו מחברים את שתי ההלכות הללו, במטלטלים המחזיק הוא המוחזק, בקרקעות אמר הקמה הוא המוחזק. נכון? זה המסקנה הפשוטה. כן, אבל המסקנה הזאת נפרכת מהרמב״ם בפרק ח' הלכה ז', נכון, לא רואים שם בגלל הזה, אבל זה צריך להיות הלכה ז', הוא כותב כך,
מי שהיו בידו דברים עשויים להשאיל ולהזכיר. אף על פי שעודה ואמר לו, יודע אני שהם שלך, אבל פלוני מחרם לי או נתנם לי במתנה, אין מוציאים אותם מידו, אפילו הביא זה עדים שהיו ידועים לו, שאדם עשוי למכור כלה. שוב, אז יש לנו דברים עשויים להשאיל ולהזכיר. דברים עשויים להשאיל ולהזכיר הם בחזקת מרקמה, הם לא בחזקת מחזיק, הם בחזקת מרקמה. ואם יש ויכוח בין מרקמה למחזיק של מי החפץ הזה, מרקמה אומר, השאלתי לך או הזכרתי לך, ומחזיק אומר, הפקדתי אצלך, ומחזיק אומר, מכרת לי, מחזיק אומר, מכרת לי, אז מוציאים מהמחזיק ונותנים למרקמה. זה הלכה, זה מה שהרמב"ם פסק בתחילת הפרק, הלכה ברורה. אבל כשיש שלושה אנשים, יש מרקמה, שהוא ברור מה הוא מרקמה, יש עדים של מרקמה, המחזיק מודה שהוא מרקמה. יש מוכר, אדם שלישי, שהמרקמה טוען, השאלתי לו, והמחזיק טוען, קניתי ממנו. בסדר? אדם שלישי, במקרה שיש מקרה כזה שיש אדם שלישי, אומר הרמב״ם, המחזיק זוכה בחפץ. אין מוציאים מידו את החפץ. זה הלכה ריפסא איגרא. לא עולה על הדעת, כמו ששואלים האחרונים. אמר אברהם, לא ידעתי למה. אם בשביל שטוענים ללוקח, אם אתה בא ואומר שטוענים ללוקח, הלא הראשון שזה בא מכוחו לא יכול לטעון. טוב, תביא עוד, זה לא משנה, זה סוגיה, לא משנה, רק אני רוצה לראות רק את השאלה בסברה שהוא שואל. הוא אומר, אני לא מבין. איך יכול להיות? הקונה בא מכוח המוכר. המוכר לא יכול לטעון. אם הוא יטען, קניתי, הוא לא יהיה נאמן. למרות שהוא אומר, אני יודע שקניתי. אז הקונה שבא מכוחו מהמוכר ואומר, אני לא יודע אם הוא קנה או לא קנה, הוא כן יהיה נאמן. לא עולה על הדעת. טוב, עוד פעם, איני מבין דברה, מה יועיל שיאמר פלוני מחרם או נתנם לי. אפילו אם היה אותו פלוני לפנינו והיה טוען שמערער מחרם או נתנם לו, לא היה נאמן. אם כן, מה יועיל למחזיק שטוען שפלוני מחרם או נתנם לו, כיוון שהמערער טוען שישילם או יזכירה לו אותו פלוני, וכן השיג עליו הרייבד. שוב, מה שזה, השאלה הזאת היא שאלה מוחלטת. אם מניחים, כמו שהם הניחו, שיש מוחזק, ומרקמה הוא המוחזק בדברים עשויים להשאיל ולהזכיר. אם יש מוחזק, שלהוציא ממוחזק צריך להביא ראייה, ואין לך ראייה, אין לך אפילו טענה, לא ראייה. המוכר, מי שמכר לך, לא היה ראייה, אבל היה לו טענה והוא הפסיד. אתה שאין לך לא ראייה ולא טענה ואתה זוכה, מה פתאום לא עולה על הדעת? איך מסבירים את זה? אז המגיד משנה, שנייה. שנייה, נקפוץ שנייה רק למגיד משנה. סליחה. רגע, קודם. הנה, כן. הבעלים אין טוענים שאלתי הזכרת חברה, ובכן אם היה טוען כך היה נאמן. אינו נאמן בטענת גנובים, במיגו, משום דלא מחזיקי אין שבגנבה, ומיגו כי אי לא אמרינה. זאת אומרת, בעצם, ברגע שהמוכר אומר, המרקמה אומר, מי שהשאלתי לו, מחר לך, אז הוא בעצם אומר, הוא גנב את זה ממני. אז החזוק אין שבגנבה, לא מחזיקינה. טוב, אני לא רוצה להיכנס לנקודה הזאת, לא רוצה להיכנס בשיעור כללי, לא רוצה להיכנס לנקודה הזאת. תחזור. כן, עכשיו, נוסף לזה, נוסף לבעיה הזאת, עוד לעשו את זה. לא, רגע, לא. טוב, רגע, שנייה. כן. טוב, זה סוגיה שלנו, לאו כמודית. גם הגמרא של לאו כמודית היא בדיוק הפוכה מהבנת הרמב״ם. הרי מה אנחנו רואים בסוגיית לאו כמודית? יש לנו מרקמה ויש לנו מחזיק, והמחזיק אומר, קניתי ממרקמה, והוא אמר לי שהוא קנה ממך. ובכל זאת אתה מפסיד. עכשיו אצלנו זה יותר קשה, כי שם למר כמה אין עדים. אין לו עדים. אני איבדתי את הספירה, מי מחזיק? יש לנו שלושה. מר כמה הוא הראשון, מוכר וקונה. זה השלושה שלנו. המוכר הוא האמצעי. והקונה זה מישהו מחזיק. כן. והקונה הוא המחזיק.
נכון? בא מרקמה לקונה שעכשיו הוא בקרקע. הוא אומר לו, מהי באי באי ארה? הוא אומר לו, קניתי מפלוני, שאמר לי שקנה ממך. עכשיו למוכר אין עדי מרקמה. ובכל זאת, אומר המוכר, הודית שזה היה שלי, ואתה לא יודע שהוא קנה ממני, אז אתה מפסיד. זה הפסיקה. עכשיו, אצלנו יש עדי מרקמה, נכון? והקונה, לא, המוכר לא אמר לו שהוא קנה ממנו, לא, זה לא כתוב פה בהלכה, ובכל זאת זוכה. עכשיו, סתם תראו רק יפה לראות, טוב, הרמב"ם בו פוסק את הדין הזה של לאו כמודית, רק תראו רק את, את הלשונות של הרמב״ם, איך הרמב״ם ניסח את ההלכה שלנו על סמך ההלכה הקודמת, נכון? אף על פי שהודה ואמר לו, יודי אני שם שלך, הועיל והודה שהוא שלו, נכון? כי פה המחזיק זוכה, למרות שהודה הוא זוכה, שם בגלל שהודה הוא מפסיד, נכון? בדיוק אותו ניסוח, אבל פלוני מחרם למתנה למתנה, אבל פלוני מחרם ולוקחה ממך, אותו דבר, אפילו הביא עדים שהיו ידועים לו, שוב, אף על פי שאין למרער עדים שהיא שלו. ממש אותם הלכות, בכל אופן, הפסיקה היא הפוכה. מה ההסבר? מה ההסבר? אז ההסבר הוא שוב, אז ברמב״ם יש לו שתי הנחות. א', שיסוד ההכרעה זה על ידי הטענות, ודבר שני, הטענות זה טענות בין טוען ונטען. כמו שהרמב״ם מנסח את זה בתחילת ההלכות, טוען וכופר. וששיהיה דיון משפטי, צריך שיהיה טוען וכופר. כשאין טוען וכופר, אין דיון משפטי. כשאמר הקם אומר, הוא גנב ממני, או שהוא, אני שאלתי לו, והמחזיק אומר, קניתי ממנו, אין דיון בין אמר הקם על המחזיק. אין דיון. מה קורה שאין דיון? עכשיו, מה זאת אומרת אין דיון? אתה, בעצם, מי שמפסיד פה בהכרעה ביניהם, עוד מעט נראה למה מפסיד, אז הוא צריך לתבוע את הבעל דין שלו. המוכר הוא בעצם בעל דין גם של הקונה וגם של המרקמה. אם המרקמה יזכה, אז הוא הקונה בא למוכר ואומר, מה מכרת לי דבר שלא שלך? אם המחזיק יזכה, אז המרקמה יבוא למוכר ויגיד לו, מה, למה לא החזרת לי את החפץ שלי? אבל אין דיון בין הראשון לבין השלישי, בין המרקמה לקונה. זה אין דיון. למה? כי שוב, כי יסוד, אם אנחנו מבינים שיסוד ההכרעה זה על פי מוחזקות, אז מה רק כמה מוחזק? מה רק כמה מוחזק? ושלוצים ממוחזק, צריך ראיה. אין לך ראיה, לך הביתה. אז אני מוחזק, הכלי בחזקתי, ואין מה לדון יותר. אבל כיוון שהרמב״ם תופס, לא תופס ככה את ההכרעה המשפטית, אלא יסוד ההכרעה המשפטית על ידי הטענות שבעלי הדין, וטענות שבעלי הדין רק מתקיים שהוא טוען והוא כופר, אז במקרה שיש שלישייה, אין דיון משפטי. מה קורה שאין דיון משפטי? בחוסר דיון משפטי, קרקע תמיד עומדת בחזקת המרקמה. צריך דיון משפטי להוציא את הקרקע ממרקמה. קרקע תמיד בחזקת המרקמה. אם אין דיון משפטי, המרקמה זוכה. זה מה שקורה בלאו כמודית. במקום ש... ובמטלטלים, אז המטלטלים בחזקת הקונה, ואם אין דיון משפטי, לא הקונה, המחזיק, מטלטלים בחזקת המחזיק, גם דברים עשויים להשכיר, להזכיר פה בנקודה הזאת, ללא דיון משפטי זה בחזקת המחזיק, וכשאין דיון משפטי, המחזיק זוכה. ולכן הרמב״ם, את שתי ההלכות הללו, באמת בונה אחד מול השני, באמת מעמת אותם אחת עם השנייה, וזה עובד בצורה כזאת, וזה עומד בצורה כזאת. תראה, התחלת בניסוח אחד וגמרת בניסוח אחר. בניסוח שאמרת בהתחלה,
זה, אני בהחלט חושב עליו ברצונות, יכול להיות. יכול להיות שצריך להסביר את הרמב״ם כמו שאמרת בהתחלה. אבל בסוף מבחינתי קצת קלקלת את הדברים, אז אני אסביר מה אני מתכוון. אם אתה אומר מצד מה יותר סביר, זה לא נכון. כי בסופו של דבר, זה לא סביר שדברים עשויים להשיב ולהזכיר נקנים. זה לא המציאות הסבירה. לא רגילים למכור אותם. הרמב״ם אומר עשוי. אדם עשוי למכור כליו. עשוי למכור כליו. תמיד? זה לא הנקודה מה יותר סביר, איזה טענה יותר סבירה, זה לא חושב שזה נכון. אמרת משהו אחר שהוא כן יכול להיות, נכון, מאוד יכול להיות, ואני מתלבט בנקודה הזאת, אין לי הכרעה זה, יכול להיות שזה ניסוח יותר טוב מהניסוח שניסחתי, אבל אני לא יודע עוד להכריע בזה בצורה ברורה, שבעצם בסופו של דבר, שאנחנו רוצים להגדיר מהי טענה טובה ומהי טענה גרועה, אז התשובה היא בסופו של דבר די פרקטית. זאת אומרת, אנחנו קובעים מהי טענה טובה עם מהי טענה גרועה. זה קביעה משפטית. זה לא קביעה הסתברותית. זה קביעה משפטית, והקביעה המשפטית הזאת בשביל שהמערכת תתנהל בצורה טובה. זה יסוד הקביעה הזאת. זאת אומרת, יש בזה היגיון בנקודה הזאת. שאני הולך לקנות מטלטלים ממישהו, וככה זה גם אצלנו היום. אני לא הולך לבדוק שזה באמת שלו. נכון? אדם אסור למכור, אני הולך וקונה ממישהו חפת, אני הולך למישהו, מישהו בוחר יד שנייה. מבין? אני בא למכור, אני בא אליו הביתה, קונה חפת יד שנייה. אני הולך לבדוק, אני שואל אותו, תשמע, אולי אתה גנבת את החפץ הזה ממישהו, נכנסת לפני רגע לבית של מישהו ופרסמת ביד שתיים. לא, אני קונה מטלטלים, אז אני מניח, אדם אסור, וזהו. אז ממילא שאני טוען קניתי, זה טענה טובה. בקרקעות זה לא עובד ככה. גם היום זה לא עובד ככה. בקרקעות יש טאבו. אתה לא קונה קרקע בלי לוודא ממי זה נמצא, ולכן... זה גם יסוד הסבירות, הרי מה שהרמב"ם אומר, אין מה לסבירות, זה שאדם עשוי למכור כליו. לא, אבל מה זה עשוי? זה קורה. קורה. אבל זה לא קורה בקרקע. לא. זה לא קורה בקרקע. לא קורה בקרקע, יש מישהו אומר, בוא קח את הקרקע הזה. אל תדאג יש לי, זה לא קורה. אבל זה קורה... לא, עוד פעם, אתה מערב... לא, אתה מערב פה שני דברים. גם בקרקע, אדם מוכר את קרקעותיו. אדם מוכר קרקע. לא בחשאי מוכר... בסדר, אבל זה נקודה אחרת. זה נקודה אחרת. לכן אני אומר, העשוי פה, העשוי זה לא סביר. העשוי זה אפשרי. העשוי זה אפשרי. וגם בקרקע זה אפשרי. לא, כי אם זה לא היה אפשרי דבר כזה, אם אדם לא היה מוכר, אז אין דיון בכלל. אז ברור שזה שלי. אבל כיוון שזה יכול להיות, מספיק שזה יכול להיות בשביל שזה בחזקתי. טוב, אבל עוד פעם, אפשר להתווכח פה על הניסוח הספציפי, ולכן הוא אומר, יכול להיות ניסוחים יותר מוצלחים ממה שאמרתי פה בנקודה. אבל זה שזה לא עובד על פי חזקת ממון במובן של מוחזקות, אני חושב שזה עולה בצורה מאוד חזקה פה בנקודה הזאת. עוד פעם, אפשר לחשוב על ניסוחים יותר טובים. טוב, עכשיו, דבר נוסף שבו אנחנו רואים את היסוד הזה עוד פעם, שלפי הרמב״ם אין לנו מוחזק במטלטלין כמו שיש לנו כמו שיש לפי שער, סליחה, שאין לנו מושג מוחזק במערכת המשפטית כמו לפי שער הראשונים, אני חושב שזה עולה מאוד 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 כמה נקודות, ופה אני מביא דוגמה אחת. אנחנו שוב יודעים שקרקעות בחזקת מרא קמא, מטלטלין בחזקת המחזיק, אבל במטלטלין יש לנו שלושה יוצאים מן הכלל, שבהם המטלטלים לא בחזקת המחזיק, אלא בחזקת מרא קמא. מה שלושת היוצאים מן הכלל? אז הזכרנו אחד, דברים עשויים להשיב ולהזכיר. שני זה, נו? אומן וגודרות. נכון, סליחה, כתוב פה, סליחה. גיליתי את ה... כן. דברים עשויים להשיב להזכיר, אומן וגודרות. שלושת הדברים הללו, מה קורה? אז אם תשאל כל חור ישיבה מצוי, הוא יגיד לך, הם בחזקת מרא קמא. הם בחזקת מרא קמא. הם לא בחזקת המחזיק, הם בחזקת מרא קמא. ואני חושב שההבנה הזאת שאנחנו ככה שולפים מהמותן, היא לא סתם אנחנו שולפים אותה מהמותן, כי זו ההבנה שהראשונים הבינו. שוב, למה? כי מישהו חייב להיות מוחזק. יש לך כלי. מה הנתון הבסיסי שאיתו אנחנו באים לבית דין? אז או זה, או זה. אם זה, הדברים הללו הם לא בחזקת המחזיק, אז הם בחזקת המרא קמא.
עכשיו, הרמב״ם, את ההלכות הללו פוסק. בכל מקום שיש אימות בין מרקמה למחזיק בדברים עשויים להשיל ולהזכיר, בשלושת הדברים הללו, דברים עשויים להזכיר, אומן וגודרות, הרמב״ם גם כן פוסק שמרקמה זוכה. זה לא ויכוח בדין, אבל מעניין לראות את הניסוח של הרמב״ם. איך הוא מנסח את הדין הזה? הדבר ראשון, תראו, בדברים עשויים להשיל ולהזכיר, אז הוא כותב, הרי הם בחזקת בעליהן. בדיוק אותו ניסוח של קרקעות. וגם אחר כך בהלכות הוא משווה את זה לקרקעות. כי זה כמו קרקע, הרמב״ם כותב, שאדם קונה את הקרן בשביל להרוויח מהפירות. אז הם בחזקת בעליהם כמו קרקעות. אבל אומן לא כותב בצורה חיובית שהכלים שנמסרו לאומן בחזקת המוסר, אלא הוא כותב בצורה שלישית, האומן אין לו חזקה. למי יש חזקה? הוא לא כותב. הוא לא כותב. זה לא ניסוח. עכשיו עוד פעם, אפשר להגיד, תשמע, זה לא ראיה, כי כיוון שהנושא זה האומן, אז הרמב״ם ניסח את זה מהאומן. בסדר, יכול להיות, אבל אני שם לב את הנקודה הזאת. אותו דבר, בגודרות. בהמה או חיה שינה שמורה אלא מהלכת בכל מקום ורואה, כאן היה אפשר להגיד, כאן כן היה אפשר לנסח, הרי בחזקת בעליה, נכון? באומן אני מבין, פחות נוח היה לנסח בצורה כזאת, אבל פה היה מאוד נוח, כמו שדבר הדברים עשויים להזכיר, אותו דבר בהמה, היא בחזקת בעליה, הוא לא כותב ככה, הוא אומר, אינה בחזקת זה שתפסה, מאחר שהיא ידועה לבעלים. ניסוח. דבר נוסף, שימו לב, כן. בניסוח, יש פה ניסוח חיובי ושלילי. פה באומן הניסוח חיובי, נכון? נאמן, אמר כמה נאמן להוציא את זה מזה. פה אין ניסוח חיובי, וגם בגודרות אין ניסוח חיובי, ושניהם יש ניסוח שלילי. אינו נאמן ואינו נאמן. עוד פעם, כמעט תמיד אתה יכול לנסח או בצורה חיובית או בצורה שלילית. נכון? על מי אתה מדבר? תמיד אתה יכול לנסח בשני הדברים, או שאמר כמה נאמן, או שהמחזיק אינו נאמן. הרמב״ם בחר פה להגיד ככה ופה להגיד ככה. עוד פעם, יכול להיות שהסיבה היא ספרותית, יכול להיות, נוחות תחבירית שם, צריך לבדוק להיכנס לכל דבר. אבל אולי יש לזה, מעבר לזה משמעות, והנקודה הנוספת, מה הטענות שהם טוענים? אז שימו לב פה, הרמב״ם מביא את שתי הטענות. ראובן טוען, ראובן זה מרקמה. ראובן טוען שהוא שאול או סחור. ושמעון טוען, אתה מחרתו לי, אתה נתנו לי במתנה או משכנו בידו. רמב"ם מביא את שתי הטענות של המרקמה. המרקמה טוען, השאלתי לך בדברים עשויים להשיב להזכיר, והמחזיק טוען, קניתי ממך. נכון? אותו דבר באומן. הוא טוען, מרקמה טוען, לתקן נתתי לך. זה הטענה המתאימה בזה. והאומן אומר, לא בא לידי, אלא במחירה או במתנה. גם כן, אותו ניסוח. לא בא לידי, לא אומר שלא. מה? לא אומר מחר, הוא לא בא לידי. אבל זה נשמע שגם אם הוא אומר שזה בא ממקום שלישי, או מקום רביעי, או מקום חמישי. יכול להיות, כי פה אין עדים שהוא מסר לו את זה. יש לו רק עדי מרקמה. זה כאילו בניגוד לדבר. טוב, נכון, נכון, אתה צודק, גם כן הערה, לא שמתי לב, אתה צודק. עכשיו תסתכלו בגודרות, הביא עדי, התובע עדים שהבהמה הזאת ידועה לו, וזה התופס טוען, אתה נתת לי, אתה מכרת לי. מה אמר הקמה טוען? אה? הוא לא מסכים, לא. אבל מה הטענה שלו? מה הטענה שלו? אה? הגיע מעצמו, אבל הרמב״ם לא כתב את זה. השמיט את זה. גם פה היית אומר ברור. תמיד זה ברור, הוא טוען שלי והוא טוען שלי. אבל פה הרמב״ם הביא את שתי ההלכות, פה הביא את שתי הטענות, שני הצדדים, ופה הוא לא הביא. נגיד, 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 את הפרה הזאת, נחלוב אותה, תחזיר לי אותה, אז עדיין יש לנו דוגרות לכאורה. למרות שזה סותר את ההיגיון של דוגרות. זה בדיוק מה שאני רוצה להוכיח. אבל זה משמעותי הנקודה הזאת. למה? זה צריך להסביר. נכון, זה בדיוק מה שרוצה להגיד. אם הרמב״ם השמיט את הטענה, סימן שלא מעניין אותנו, לא חשוב מה הוא טוען. גם אם הוא טוען, הפקדתי אצלך, למרות שעניין הפקדתי, אין משמעות לגודרות, הוא יזכה. ולכן הרמב״ם משמיט את הטענה. עכשיו, עוד פעם, למה זה כך? אז
שיטת הרמב״ם, שמוחזק או חזקת ממון, זה לא הנחת יסוד משפטית הכרחית, כמו ששאר הראשונים כנראה הבינו. חזקת ממון זה חזקה עובדתית כשהיא קיימת. כשהיא קיימת, אז יש חזקת ממון. כשהיא לא קיימת, אין חזקת ממון. לא תמיד יש חזקת ממון. רק אם היא קיימת, יש חזקת ממון. בפועל, במציאות, זה משהו, זה לא משהו משפטי, זה לא קביעה משפטית. זה ראיה חלשה כזאת. תקרא לזה ראיה חלשה, לא משנה. תקרא לזה איך שאתה רוצה, לנקודה הזאת. אבל זה איזשהו קביעה מציאותית, ראיה חלשה, בסדר. אני לא כל כך מבין מה זה ראיה חלשה, אבל בתור ההסבר אז בסדר. זה הנקודה. עכשיו, לכן, בדברים עשויים להשיב להזכיר, זה באמת בחזקתו. כיוון שזה כלי, כיוון שזה כלי שעומד להשכרה, לזה אדם קונה אותו. זה אדם קונה. שוב, דוגמה של הרמב״ם זה גיגית של לחתונות, שאדם עושה חתונות. אז אדם קונה גיגית כזאת. למה הוא קונה גיגית כזאת? אין לו מה לעשות עם הגיגית הזאת. כל מה שהוא קונה את הגיגית הזאת, בשביל שכל מי שמתחתן יבוא אליו ויזכור את הגיגית. אז זה באמת בחזקתו. ולכן זה בחזקתו פה. אבל באומן, נכון, האומן הזה מתקן שעונים. אבל מי אמר שהוא לא קנה את השעון? אולי באת אליו עם שעון, תקן. הוא אמר לו, תשמע, עצה טובה. לא שווה לך שאני אתקן לך אותו. כי אני לוקח כך וכך על התיקון, במחיר הזה תקנה שעון חדש יותר משתלם לך, תמכור לי אותו. לי כן משתלם לתקן אותו, כי לי זה לא עולה התיקון. טוב, לא נתפקח בכלכלה מודרנית, אבל לא משנה. בכלכלה מודרנית חושבים קצת אחרת. אבל בסדר. אבל לי זה משתלם. אני אתקן אותו ואמכור אותך, זה לא משתלם. מה? בסדר, בסדר. בסדר, לא משנה. אז זה לא, אלא מה? אלא מה? זה לא בחזקתו של האומן. אם סתם ככה אדם מחזיק חפץ ונמצא תחת ידו בחזקתו, באומן זה לא בחזקתו. מה קורה בגודרות? גם בגודרות אותו דבר. זה שאני מחזיק, זה שאמר הקמה, זה אומר שהגודרות בחזקתו, עובדתית זה נכון הנקודה הזאת? הגודרות בחזקתו? זה לא נכון הנקודה הזאת. הגודרות לא בחזקתו. נכון יכול להיות שהבהמה הלכה, זה מה שהרמב״ם כותב, שאין אותה תחת ידו ראיה, באדום שם למטה. נכון. אבל גם זה לא בחזקת המרקמה, כי הוא גם יכול לקנות. הוא גם יכול להיות שהבהמה הלכה עליו, יכול לקנות גודרות. אז אין לך ראיה. אז הרמב״ם, שוב, מה שאנחנו רואים פה, שהמושג של חזקת ממון, זה לא משהו built in במערכת. זה לא איזה קביעה משפטית הכרחית. זה אם יש, יש, אם אין, אין, כל דבר במציאות שלו. עכשיו, הרמב״ם מנסח את הדברים הללו, בגלל שכל הכרעה משפטית, לא סתם הרמב״ם מנסח את הניסוחים הללו, כל הכרעה משפטית יש לה כללים אחרים, וכן גם לפקמינות נוספות. בדברים העשויים להשאיל ולהזכיר, הממון בחזקתך. אבל מתי הממון בחזקתך? רק אם אתה טוען, רק אם אתה טוען, השאלתי. טוב, אולי אני טועה, צריך לבדוק פה בנקודה הזאת. לא, טוב, אולי אני טוען, לא, צריך עוד פעם לראות את הנקודה הזאת, אם אני לא טועה פה בנקודה הזאת, אבל רק בטענת השאלתי, אבל אם אתה טוען, הפקדתי. לא, אני חושב שגם הפקדתי זה אותו דבר. למה הרמב״ם טוען, שואל, שאול או סחור? מה קורה אם הוא יטוען, הפקדתי? נסעתי והפקדתי, זרש תשמור לי את הגיגית הזאת. אני חושב, יש דיוק מהמשך הרמב״ם, לא זוכר, לא זוכר את הנקודה הזאת, צריך לבדוק עוד פעם את הנקודה הזאת. אבל בכל אופן, פה הרמב״ם מדגיש בחזקת בעליהם, ויש לזה נפקמינה גם ליורש. מה קורה אם הבן של המרקם, אם המרקם המת? עכשיו הבן שלו בא למחזיק ואומר לו, אני רוצה את הדברים, את הגיגית הזאת, שאבא שלי אישי לך. הוא אומר לו, לא נכון, הוא מכר לי. היורש לא יודע, אולי הוא באמת מכר לך. אז הרמב"ם פוסק בחזקת בעליהם,
להגיד שתענינן במקרה כזה לא יורש ויוציאו אותו. באומן, פה הרמב״ם פסק שהוא נאמן. והוא נאמן והוא זוכר רק בטענה הזאת. רק בטענה, יש לו נאמנות להגיד לתקן נתתי לך. לעומת זאת, בגודרות, שם אין לו נאמנות, אין נאמנות, ואין לו חזקת, אין מרקמה חזקה, אז הסיבה שהקונה לא זוכה, כי החזקה שלו אין לה משמעות. והיא חוזרת למרקמה, לא כי המרקמה, לא כי זה בחזקתו, ולא כי מרקמה נאמן, כי לחזקה שלך אין משמעות. ולכן, לא משנה מה המרקמה יטען. במקרה הזה לא משנה מה המרקמה יטען, גם אם המרקמה יטען, הפקדתי אצלך, גם אז הוא יזכה. זה ראיה לזה, אני לא רוצה זה, אני קצת מאמיס עליכם יותר מדי, ואין טעם אם אתם לא בעניינים להמיס את כל הדברים הללו, אז בואו רק נחזור לנקודות החשובות, בלי העומס של הפרטים, רק רציתי להראות לכם שיש פה משמעות לדברים הללו, אבל אני לא רוצה להמיס את הפרטים, אני נחזור לעיקרון. שוב, העיקרון שאני רוצה לטעון ברמב״ם זה שני דברים, שלושה דברים בעצם. א', אין מושג של מוחזק כמו שאר הראשונים, וכיוון שאין מושג של מוחזק כמו שאר הראשונים, זה לא הכרחי תמיד שיהיה מוחזק. אם יש, שוב, מה שג'ק קרא, ראייה קלושה, אז הוא קורא לזה חזקת ממון, אבל כשאין, אין. וההכרעה היא על פי טענות בעלי הדין. וכיוון שההכרעה היא בין תעלות בעלי הדין, ההכרעה היא רק שיש טוען מול כופר. בסדר? זה בעצם הנקודות היסוד שרציתי להראות פה. טוב, בואו נראה את הנקודות הללו בקצרה בלי להיכנס. מה קורה בדבר מופשט, בחוב. מה קורה בחוב? דיברנו על זה, הזכרנו פעמים שיש לנו שני סוגי דיונים המוניים. רק שני סוגים, אין יותר משני סוגים. קלטתי זה, הפתיע אותי, אבל אין יותר. או שאתה דן אם אני חייב לך או לא חייב לך, או שאתה דן אם החפץ או הנכס שלי או שלך. נכון? אין סוג אחר של דיון. יש דיון על חפצים, מי הבעלים, ויש דיון על חובות. עכשיו, בחפצים אנחנו יודעים, יש בהם מושג של חזקת ממון, מוחזק לפי רוב הראשונים. יש מושג כזה. מה קורה בחובות? יש בהם מושג של מוחזק? מוחזק במה? במה אתה מוחזק? מה זה? איזה סכום? אז אתם רואים כמה דברים שכולם יכול להיות. יכול להיות שאני מוחזק בכסף. כסף שאצלי אני מוחזק בו. אבל פה זה לא ברור. למה? כי אני לא טוען שהכסף שלי. אם אני תובע מישהו אומר, אתה חייב לי 1,000 שקל, אז אני טוען שהיה 10 שטרות של 100 שקל שבכיס שלך הם שלי? אני לא טוען. אז הכסף שאצלך, לא רק שאתה מוחזק בו, הוא שלך בוודאות. יש לך חוב מופשט, אתה חייב, אבל זה לא כסף. אז קשה לדבר על מוחזק על הכסף, כי זה לא הנושא הדיון. האם אני מוחזק, אפשר לדבר שאני מוחזק בחוב. יש אלא איזה שיעבוד, או מי שחייבים לו כסף, לא, בעצם לרוב אנחנו רואים שאני מוחזק בזה שאני לא חייב. בכל מקום שיש ספק חיוב, אני מוחזק שאני לא חייב. נכון? אפשר לחשוב על דבר כזה. אפשר לחשוב. ברמב"ם אני לא מכיר דבר כזה בשום מקום, לא מכיר, ואני חושב עוד פעם, אין לו דבר כזה. אבל בראשונים יש. תראו, הבאתי פה רק כמה דוגמאות, נעבור על זה רק לראות את הנקודה הזאת שיש דבר כזה. מה שאמרתם, יש דבר כזה, אני חושב שלפי הרמב"ם אין, ואני חושב שזה נובע מאותו יסוד. לפי הראשונים האחרים, זה היסוד ההכרעה המשפטית, זה הנתון הבסיסי ותמיד הוא קיים. לפי הרמב"ם לא. אם יש, יש, אם אין, אין. זה שייך מושג של חזקת ממון בחפץ, אבל אין חזקת ממון בחובות מופשטים. סתם, אני אומר, זה חשוב הנקודה הזאת, באנציקלופדיה תלמודית יש 3 ערכים. יש חזקת קרקעות, יש חזקת מטלטלים, ויש חזקת ממון. שחזקת קרקעות זה קביעת מי המוחזק בקרקע,
חזקת מטלטלים, מי המוחזק במטלטלים, וחזקת ממון, זה מי המוחזק בעצם בחובות. אז יש ערך כזה. הם לא התייעצו עם הרמב״ם לפני שכתבו, אני חושב, את הערכים, אבל הם צודקים, כי הם עושים את כל מה שיש בכל התורה כולה. יש ערך כזה בתורה, כי יש עוד ראשונים, הרמב״ם לא יחידי. אבל הרמב״ם לא היה מכניס לאנציקלופדיה התלמודית שלו, אני חושב, לא היה מכניס את הערך הזה, אבל פה אתם רואים, התוספות אומר, לא משנה בדיוק להבין מה הנקודה, בממון למותר לספק, כאילו תרוויו מוחזקים בו. יש איזה חוב שנמצא, שם מדובר פה על חובות, הוא אומר, כיוון שהממון למותר לספק, כאילו שניהם מוחזקים פה. זה משהו משפטי מופשט לחלוטין, בלי שום אחיזה במציאות. פה זה אותו תוספות מקביל לזה במקום אחר, פה גם הרשב"א, הבאתי גם כן, הוא מדבר על מקום שיש לי ספק בפיראון. יש ספק בפיראון, תראו איך הוא מגדיר ספק בפיראון. אחא לתרוויו אית לחזקה. יש חזקת ממון גם למלווה וגם ללווה. למה? למלווה איכא למימא הוכיח חזקתי שהוא מחויב לו. כיוון שמדובר על ספק בפיראון, אז אני יודע שהוא היה חייב לו כסף. אז כיוון שאני יודע שהיה חייב כסף, אז החוב בחזקתו של המלווה, כי הוא היה חייב לו כסף, אני לא יודע אם הוא פרה לו. והלווה, וללווה בשורה השנייה מלמטה, איכא למימא חזקה דאיכא למימא אוכי ממונא בחזקת מרי. אז הלווה, כיוון שהחוב אצלו, אוכי ממונא בחזקת מרי. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את המושגים של חזקת ממון, שמושגים ששייכים בזה, ומיישמים אותם גם על חובות. טוב, זה נעזוב את זה כרגע, זה הסוף. בסדר? אז בואו נסכם את מה שראינו. שוב, מה שטענתי פה, הראיה היחידה שהיא ממש חזקה שהבאתי פה, זה גם מהדין של דברים עשויים להשיב להזכיר, הזכרתי גם בשיעור הכללי, זה הראיה היחידה שהייתה חזקה. השאר זה ראיות נסיבתיות, שאני חושב שסך כל עוד ראיות ועוד ראיות ועוד ראיות מצטרפות, אבל כמו שאמרתי, אפשר להסביר את הכל אולי בצורה יותר טובה ממה שאני מסביר. בכל אופן, הטענה שאני רוצה לטעון פה, שלפי הרמב״ם אין מושג של מוחזק של קביעת בעלות בתורת ודאי. אין, ההכרעה היסודית היא לא על פי חזקת ממון, ולכן לא תמיד יש חזקת ממון, אלא ההכרעה היסודית היא על פי הטענות של בעלי הדין, ולפעמים יש חזקת ממון ואנחנו נעזרים גם בחזקת ממון. וכשיש לנו שלישייה, שיש לנו אדם באמצע, אז אין דיון בין הראשון לשלישי, אלא דיון תמיד בין הראשון לשני ובין השלישי לשני, אין דיון בין זה. לשאר הראשונים, כל הדברים הללו, הראשונים האחרים חולקים. לפי הראשונים האחרים יש מושג מוחזק, יש קביעת בעלות בתורת ודאי, יש הנחת יסוד שאיתה אנחנו מגיעים למערכת המשפטית, לכן אני חושב שתמיד קיימת, לא משנה בחפצים או בחובות, או בסוג כזה או בסוג כזה, תמיד האחורים הוא המוחזק, גודרות בחזקת בעליהם, תמיד הוא המוחזק, ולכן ממילא גם כן לא אכפת לי אם הדיון בין שניים לשלושה, זה תמיד אותו דבר, גם במקום שיש לנו שלישייה, אבל כיוון שיש מישהו מוחזק, אז החפץ תמיד בחזקתו, ומי שרוצה לזכות בחפץ שיש מישהו אחר מוחזק, וזה חובת הראיית מוטלת עליו, תמיד בכל מקרה. בסדר? אז בזה אנחנו בעצם סיימנו את המושג של חזקת ממון, ומשבוע הבא בעזרת השם, אנחנו נתחיל בדיני הטענות, ונראה מה, איך הראשונים השונים מסבירים את דיני הטענות. כן. מה הרב יענה לשאלה של הרב סבתא אתמול בשיעור כללי על אם אמר כמה טוען שהשלישי גזל ממנו, זה נקרא טענות אחד מול השני? כן, כן, כן. אבל השני לא טוען שזה לא בגדול. תחזיר שנייה, תחזיר שנייה. מה? תחזיר את זה לרמב״ם די להתחלה. עוד. לא, עוד אחד, זה עוד אחד, כן. זה בדיוק מה שאתה שואל, זה המקרה הבא. זה הלכה שממנו הוכחתי דברי הסומים. טען זה שעליו אמר, אני הזכרתי לך וישלטים לך. זאת אומרת, אני טוען לך, הזכרתי לך, ואתה טוען, קניתי ממנו. פה יש לנו טוען ונטען, כי אני טוען ואתה כופר. נכון? אתה כופר מה שאני טוען. אני טוען, הזכרתי לך, ואתה טוען, קניתי ממנו. מה אכפת לי? אנחנו עכשיו טוען ונטען. אז אנחנו במקרה כזה. תודה.